כשהתחלנו לחבור פה, אז ידענו שיש את הרחוב, אבל לא ידענו איפה בדיוק הוא מתחיל. ואני הייתי בצוות שחשף את המדרגות ממש בפעם הראשונה, ואז ידענו שזה המקום. אני בעצם עושה פה את הסינון הראשוני. ומפה זה יוצא על מסוע של 200 מטר לפני האדמה. שם זה עובר סינון יותר מעמיק של מטבעות, טבעות, חרוזים, חותמות. על כל שק שיוצא מהחפירה אנחנו רושמים מספר של השכבה שחפרנו ותאריך שחפרנו אותו, ואנחנו שולחים לסינון. בשש שנים האחרונות אנחנו חופרים כאן באינטנסיביות את רחוב עולי הרגל שהוביל מבריכת השילוח אל המקדש בהר הבית, כ-600 מטר אורך, 8 מטר רוחב, ובעצם שימש לצעדת עולי הרגל שעשו את דרכם אל המקדש, אל הטקסים שהתרחשו שם. הרחוב הזה נחשף ועליו שכבת החורבן של שנת 70, שהרומאים שורפים את ירושלים כפי שמוזכר ביוסף בן מתתיהו, ושורפים את ירושלים עד השילוח. בתוך שכבת החורבן אנחנו מוציאים את כל האוכל של האנשים, את המטבעות, את הכלים שהתרסקו, ואת המבנים שקרסו וחתמו את שכבת החורבן שחיכתה לנו עד עכשיו כדי להגיע ולחשוף אותה ואת הרחוב. הרבה שנים חלמנו להגיע לירושלים. היום אני עובד כשש שנים. אני ראש צוות, ובשבילי זה הגשמת חלום. אני שמח לעבוד פה. במהלך החפירה אנחנו נתקלנו באבן שפה או אבן משקוף. אבן מאוד מאוד כבדה, שוקלת כחצי טון. ואנחנו פשוט חייבים להוציא אותה על מנת להמשיך בחפירה. אלינו נמצאים בתים, רחובות ועיר שוקקת. אנחנו מצד אחד רוצים לחשוף את העבר, ומצד שני אנחנו רוצים לשמר את מה שקיים. על מנת לאפשר את זה, אנחנו מבצעים תימוך מקדים על ידי מטריות, ולאחר מכן אנחנו שמים קשתות ומסגרות לתימוך הסופי. אנחנו בזמן החישובים לקחנו את העומסים שקיימים מעל הקרקע, את העומסים שקיימים בתוך הקרקע, ולאחר מכן אנחנו בודקים את היציבות של המבנים לאחר שהשואלים פה סיימו את העבודה, מחשבים ומאשרים את היציבות ומאפשרים את החפירה. לפעמים אנחנו מעכבים בעצם את החפירה, אבל אנחנו לא מוכנים להתפשר על יציבות המבנה ועל בטיחות העובדים. את התכנון אנחנו עושים בשיתוף עם חברה בינלאומית בשם TIN סוויס, שמתמחה במנור. אנחנו עובדים בסטנדרטים הגבוהים ביותר, בתקנים של היורוקוד ובתקן הישראלי. עד עכשיו מצאתי 96 מטבעות, מחכה למטבע 100. מצאנו פה ממש נר שלם מכל האיתורים, בשפה ארכיאולוגית נר תמים, וזה היה מרגש. I'm standing on the pilgrimage road. These are the actual stairs that were uncovered here that thousands of years ago pilgrims walked up as they made their way through Jerusalem. This is one of only a handful of sites in the entire world that has such importance to billions of people. It's incredible if we think about that Rome has the Colosseum, Egypt has the pyramids, and now Jerusalem has the pilgrimage road. Millions of people walked here in the past, and millions of people will walk here again in the future as they experience their history with their eyes, with their feet, and most importantly, with their hearts.